האכזריות של מפלצות החמאס אינה יודעת שום גבול. לא רק שהם חטפו את האב ירדן ביבס, את האם הצעירה שירי, ואת שני התינוקות הקטנים שלהם. באופן ציני בל יתואר, הם לא החזירו את שירי לצד ילדיה המלכים הקטנים, והם שמו בארון גופת אישה עזתית. אנחנו נפעל בנחישות להשיב את שירי הביתה, יחד עם כל חטופינו, החיים והחללים כאחד, ונבטיח שהחמאס ישלם את מלוא המחיר על הפרת ההסכם האכזרית והמרושעת הזו.